זה אחד הפשטשים. לאן אנחנו הולכים? Thanksgiving night. Friendsgiving. נראה לי זה טיפה עלה. אבל יכול להיות פה איזה מוזיקה טובה כזה ככה. ואני יכולה לכתוב את זה. לא עושה תמונה בקמרה. מוש. שבת שלום. אני מה זה צריכה עזרה? רותם ירדה לכאן, הבלונדינית? הייתה כאן מישהי בלונדינית שהתעברה? לא. אני לא יודעת אם אנחנו הולכים... במונית. במונית או הולכים. ברגל? בא לך? בחיים לא. אתה לא יודע איך כואבת לי הברך. אנשים מפורקים פה. טוב קצת לסביבה. ממש. חמם לי את הביצה. לא, זה לא לדבר אפס, ניר. סורי. שאתה קובע עם חברים, עם השכנה מהבניין מלמטה, והיא אומרת לך לרדת, אתה יורד, והיא לא נמצאת בעצמה. ומה אתה יורד? אתה יורד גם באיחור. מה זה ירדת? לא, היא גם לא אמרה לרדת. היא אמרה, אנחנו יורדים כבר, כן. והיא עכשיו לא עונה לטלפון. עכשיו וחלקה. רותם. רותם. מה? פרזנטורית לערב. משפט הצופים שלנו. Don't leave your ark behind. never. never. יאללה. יש לי בעיה עם הגט. נו באמת, הנה. כי עשיתי את ה... הזמנת מונית? לא. כן? למה את לא מזמינה? כי זה מה? איפה הנהגת שלנו? נהג. היי! יואו! מה שלומך? אל תשאל, השכנה מלמטה. ממש. שלום. את עושה את זה במה? הילה? לאן אתה הולך? כל פעם שאת צריכה להשתעל, תלכי. תבוא איתי? כן. אני לא אבוא איתך, אתם מקשיבים. הוא אמר לי ש80 אנשים עשו RSVP. היי.